שיחק ברחובות ועבר למכללות לאוקלהומה, בא לפה לראות את המשחק אחרי שסיים את העונה שם. יוצאים לדרך, ווקר עם הנגיעה, מוקדם מדי, כדור עובר לעוטף, ויוציא את זה כהן מהאמצע. מהאמצע, מהצד. נפתלי מסמן שיוצאים לדרך, השעון אפילו לא זז. שאול יוציא את ההתקפה הראשונה במשחק הזה לעוטף, לדקל. מנסה להכניס ממנה את סלע, לא מצליח, מנחם חוטף את הכדור, כרגיל טס קדימה עמית מנחם, שם את הנקודות הראשונות במשחק הזה, מעלה את רחובות ל-2-0 בפתחו של המשחק. כהן, לעוטף, שטרנברג בא לחסום, לא מקבל את הפיק אנד רול, כהן יוצא לסוף, מנסה למצוא את שאול, דקל מתערב, כדור פוגע לו ברגל ויוצא החוצה. 2-0, מכבי רחובות, 9 דקות, 36 שניות לתום הרבע הראשון, אהרון עם הכדור. רות שאול עובר את החצי, כמובן שנהיה איתכם עם נתונים סטטיסטיים, כדור גדול פנימה למנחם, ששם את הכדור הזה לפנים בקלות עם הלוח, מעלה את רחובות ל-4-0.